אני מתחיל איתה, אז אני ישר כאילו קל להשגה. יש מתחיל איתה במובן של רוצה אותך, ויש מתחיל איתך במובן של בודק האם אני רוצה אותך. אוקיי, את זה אני לא יודע איך עושים. את זה אני ממש לא יודע. מאוד פשוט. מאוד פשוט, מאוד פשוט. ופה בחורה. יש שתי אפשרויות. או שאתה רוצה אותה, או שאתה רוצה לבדוק האם אתה רוצה אותה. מאוד פשוט. אם אתה תבוא בקטע של אני רוצה אותה, אתה תשדר, אני רוצה אותה. בלי להתאמץ. ואם אתה תגיד, אני רוצה לבדוק האם אני רוצה אותה, אז אתה תשדר, אני רוצה לבדוק האם אני רוצה אותך. מאוד פשוט, תראי מה אתה באמת רוצה. אתה בדרך כלל משדר, אתה בדרך כלל משדר את מה שאתה רוצה. נכון. זה באמת, אתה מאוד נוגע בנקודה חשובה עכשיו. השבוע הייתי באיזו הופעה, ועמדתי בתור, והייתה שם מישהי חמודה, אבל אני כאילו אמרתי את זה, אם אני ניגש, אמרתי, בוא תתחיל איתה, מה אכפת לך שתגיד לו? אמרתי לעצמי, היא כאילו בחורה יפה, ואני חושב שהיא בסרט של כולם רוצים אותה בגלל שהיא יפה, ואם אני ניגש... למרות שלפעמים יש בחורה שהיא מרוב שהיא יפה, לא רוצים אותה. אתה לא מכיר את זה, אתה מזה קיים. מכיר את זה. כאילו אני לא יכולתי לגשת אליה בגלל שאני חשבתי שזה ישים אותי במקום הזה, יחייב אותי לרצות אותה. כאילו, מה אם אני לא ארצה פתאום? אז היא תיפגע. כאילו, אני באמת הייתי במקום שאני רוצה לבדוק אם אני רוצה, לא דיברתי את המילה. אוקיי, אוקיי, זה אופטימלי. אבל היה לי עוד שלך במוח שאמר, רגע, אבל היא תחשוב שאני רוצה אותה. ואז היא חייב אותי, כאילו, אני לא יודע למה, אני לא רוצה להיות עבד שלה. כאילו, היה לי מין מהלך כזה של... לא, בוא ננתח אותו. אוקיי. אתה לכאורה, היית במצב האופטימלי. נכון. או כמעט אופטימלי, שאתה לא רוצה אותה, אתה רק רוצה לבדוק אם אתה רוצה אותה. כן, עוד כל איפה, אולי יש הכל באס פתאום או משהו, לא יודע, כאילו, אוקיי, אוקיי. איך לך מילה? לא, אולי אי אפשר לשוחח איתה, לא יודע מה, אולי, אתה יודע, משהו כל השור. כן. נכון, ואני לא מדברת עברית. אוקיי, אז למה לא התחלת איתה? כי מה? כי? היא חושבת שאני אמור לרצות אותה? לא. כי היא חושבת... שכולם רוצים אותה? שהיא תזלזל בי, זה יוציא אותי כאילו... מה, שהיא תזלזל בך על זה שאתה לא רוצה אותה? על זה שאני רוצה אותה. אבל אתה לא רוצה אותה, אתה רק בא בקטע של האם אני רוצה אותה. בדיוק, אבל אני חושב שהיא לא יודעת את זה שאני רק רוצה אותה. אה, והיא תחשוב שאתה רוצה אותה, אה, עוד אחד זה ורוצה אותי. בדיוק. אתה יודע למה? כי בתוכך אתה חווה שאתה גם זבל שרוצה אותה. יש צד כזה. יש צד כזה. אחרת למה חשבת שהיא תחשוב את זה? ואני אגיד לך עוד דבר, גם בצורה דיבור שלך מולה רואים אם אתה רוצה אותה, עוד זבל שרוצה אותה, או לא רוצה אותך, אני רק בודק, לא ככה כלום, לא ללחץ. כן. זהו, שם יש לי איזה קונפליקט אמיתי. גם בצורת התבטאות שלך מולה יכולה לראות את זה. נכון. אבל השאלה, מה יש לך בלב באותו רגע? שניהם, הכל יכול להיות. בסדר, בסדר, אז אחד הופך את השני. כן, גם יש לי את המקום שאני רוצה אותה, למרות שאני לא יודע את זה. אתה יודע מה עכשיו אני חושב? מה? אני חושב שאולי, אם אתה תצליח להביא את עצמך למצב, שכל העניין המיני יראה לך מטופש, וחסר משמעות, אפילו יגרום לך להקים מדי פעם, מגועל, אז זה פשוט ייתן לך יותר ביטחון להתחיל עם בחורות. לקטע מיני אפילו, כן. הגיוני? למה? כי אז לא אכפת לי לאבד כלום. כאילו, כי אז אתה לא בא במקום של תלות. אבל למה אתה לא מדבר על הקטע המיני דווקא מה שדיברנו עכשיו? כי קשר, לא. כי אני חושב, ולמה אתה כל כך רוצה אותה? לא בשביל הידידות שלה. יש לך מספיק ידידות. אבל כן, אולי בשביל האגו. תארי מה אני מתכוון. Okay. אז אני אומר שאולי אם אתה תרצה יותר, אם אתה פחות תתעניין בעניין המיני ויותר בעניין הרגשי או מה שזה לא יהיה, אז יהיה לך יותר אומץ להתחיל איתה. או שבכלל לא תצטרך אותה, כי כבר יש לך. מספיק. ואז אתה מתחיל איתה בשביל הכיף בכלל. Okay. תראה, הדבר שהכי מחליש אותך זה מה שאין לך. מספיק. מה שאין לך מספיק זה הכי מחליש אותך, או במילים אחרות, מה שאתה חושב שאין לך מספיק, הכי מחליש אותך. זאת אומרת, אם עכשיו אתה עומד מול המראה, סלש בחורה, מה גורם לך להרגיש שאתה שווה, מה גורם לך להרגיש שאתה לא שווה, מה שיש לך אתה שווה, מה שאין לך ואתה רוצה, אתה מרגיש לא שווה. כן. עכשיו, אז אני אומר ש... שאתה כנראה, בגלל שאתה כל כך רוצה משהו שאין לך, לכן אתה מרגיש כל כך חלש, ולכן אין לך כוח להשיג, אפילו את מה שאתה יכול להשיג.
אז מה הפתרון? או להשיג את זה. להשיג. אבל איך תשיג? כי בשביל להשיג...